אנחנו יכולים למצוא ישיבה או שכיבה נוחה ולעצום את העיניים. נוכל לשים יד על הלב ויד על הבטן ולהביא את תשומת הלב לתוך הנשימות, אל תוך שאיפה ואל תוך נשיפה. שאיפה ונשיפה. שאיפה, נשיפה. אפשר להביא את תשומת הלב למתח שקיים או מוחזק כרגע בגוף, ורק להפנות אליו את תשומת הלב, מבלי לשפוט או לבקר, ולתת לו רגע להיות. לתת למחשבות לעלות ולצוף, ולתת לכל מה שעולה רגע לעלות. מבלי להדוף, מבלי לחסום, מבלי לשפוט או לבקר. אם עולות מחשבות מסוימות, אפשר להתבונן בהן ולאפשר להן רגע את המקום. נזכור שכל מחשבה קיימת ונוכל להפנות אליה את תשומת הלב. נזכור שתוכן המחשבה אינו תמיד רלוונטי. ובמקום להתמקד במה תוכן המחשבה או מה המחשבה אומרת, נתמקד ולייצר מתוך המחשבה הזו מרחק. ולזכור שהמחשבה היא רק מחשבה. היא לא מי שאני, היא לא האמת שלי, ואין סיבה שהיא תגדיר אותי. ברגע הזה נוכל להחזיר את תשומת הלב בחזרה לגוף, בחזרה לנשימות, בחזרה למגע של כפות הידיים עם הגוף, בחזרה לשאיפה ולנשיפה. שאיפה ונשיפה. שאיפה ונשיפה. נמשיך לסרוק ולבחון האם יש מתח שצבור באזורים מסוימים בגוף. ורגע נתבונן בו. האם המתח הזה מנהל אותנו? האם המתח הזה משפיע על היום-יום שלי? האם אני מונע מעצמי לעשות דברים בגלל אותו המתח? עד כמה הוא משתלט עליי? עד כמה אני נותן לו להגדיר אותי? עד כמה אני נותן למתח מקום? נתבונן במתח הזה שקיים. ונייצר ממנו מרחק. נזכור שהוא כרגע קיים, ושהמתח לא מגדיר אותנו. המתח הזה הוא לא אנחנו, ואנחנו זה לא המתח.
נייצר מרחק מההזדהות שלנו עם אותו המתח. ורק נתבונן בו. נחזיר את תשומת הלב בחזרה לגוף. בחזרה לשאיפה ולנשיפה. שאיפה ונשיפה. שאיפה ונשיפה. שאיפה ונשיפה. נחזיר בחזרה את תשומת הלב למגע של כפות הידיים עם הגוף. וברגע שעולות מחשבות או מתחים או לחצים, נוכל בכל רגע נתון לחזור בחזרה אל הגוף. אל תוך הנשימות, אל תוך המגע של הידיים עם הגוף, ואל תוך מה שמתקיים ברגע הזה. מבלי לתת למחשבות או לתחושות להגדיר, לנהל או לשלוט בנו. אנחנו יותר גדולים, חזקים, עוצמתיים, מאותן מחשבות או מאותן תחושות, לחצים, מתחים. בתוכנו נמצאת עוצמה פנימית גדולה יותר. נזכור להפנות אליה בחזרה את תשומת הלב. נוכל לאט לחזור למגע של הגוף עם המזרן או הכיסא שעליו אנחנו יושבים, לצלילים שהאוזן שומעת, ובעדינות בקצב שלנו נוכל לפתוח בחזרה את העיניים ולחזור בחזרה למרחב שבו אנחנו נמצאים. אני מזמינה אתכם לקחת דקה בשביל לעשות תרגיל קצר של כתיבה חופשית ולכתוב את כל מה שעולה. בלי פילטרים, בלי שיפוטיות, בלי ביקורת ובלי חסמים. לתת רק למגע של העט והנייר לעשות את העבודה בשבילנו. להתראות.